סוגן היקר, איפה נוחתים? אתה אייג'ל, אח שלי. אני אייג'ל? אתה אייג'ל לחלוטין. תשמע, זה אנריל 80 באירופה, נכון? כן. בוא נתחיל בסנוטי, סנוטי. סנוטי, יאללה בוא סנוטי. טוב, תמיד שלא עשיתי לך הצגה. סומין, נראה לי שכולם מכירים אותך אחי, כולם יודעים מי אתה, אתה מבין הסטרימרים, מה הסטרימר היחיד שמשחק קומפטיטיב? מלא צופים לכל לייב אחי, אני צופה כמעט בכל לייב שאתה עושה בשביל טורניר, אני ממש ממש נהנה מהם. צפיתי בך לדעתי, באמת, איזה 3 שנים, כאילו, גם כשלא שחקתי פורטנייט, עדיין צפיתי בך באמת בכל טורניר. אתה שחקן מטורף אחי, אני מאוד מאוד נהנה מהסגנון משחק שלך. ומהכלים, מהקומנטרי שלך במשחק, ממש כיף. וואה, טוב לשמוע, אחי. לא ידעתי שאתה צופה בי, אחי, בקבוע. ראיתי אותך פה ושם. צופה בך הרבה, אחי, ו... אתה נוחת על מישהו, אח שלי, יקר. כן, כן, קצת דיברתי. מה, תבוא לבית שלי, אחי, אין פה אף אחד. אבל אין פה גם לוט, אחי, כאילו... טוב, אתה אמרת שסוחב אותי, לא לפני שהתחלתי להקליץ. טוב, טוב, אחי. אז אני יכול כאילו לזרוק, לרקוד פה, אתה מצליח את המשחק? לא, מה, אמרתי עוד קוד, אחי. גם, אחי, תנסה לפרק גם אתה, אחי, אתה מבין? כן. שמע, הייתי אנריל, עונה שעברה. לא רע, לא? בטח לא רע לכן. ו-$300 ארינגס, סומין. מה? $300 ארינגס יש לי. מה? מאיפה? אני יודע שאתה עשית את זה השבוע, אחי, אבל עדיין, אחי. לייפטיים. רגע, רגע, מאיפה יש ה-300? זה מה שמעניין. מהוורד קאפ, אחי, הייתי סולו מטורף. הייתי שחקן סולו מטורף. באמת? כן. על חיי ארינגס, את בין הראשונים בארץ. מה, אחי, אני לא יודע את הקדמית לייב הזה, זה היה שקדמית לייב הזה. מה, לא, פעם זה היה קטלני $300 מהטורניר הראשונים. כן, הייתי שחקן כדור, אחי, מטורף. בואו, מישהו עליי? בסדר, מישהו עליי. כמעט קרק. קון. זהו מלמעלה. לא משנה. יש לו שוט, אה, חבר שאתה פה, אחי. וואלה, מה, אין לנו אחר. אין לנו שוט גנים, אחי. לוק. נייס, קרק, הוא קרק. חמש, וואו, התאבד, איזה מטורף הוא. וואו, יפה. אתה ראית את הפליי שהוא עשה, אחי? כן, זה פליי מטורף. וואלה, הוא יצא גאון, וואלה, לא חשבתי על זה אפילו. אז קיצור, יש לך ארנינגס של $15,000, לא? כן. מטורף, ואת רובם, איפה עשית? ראיתי שהיה לך מעיץ חוד ב-FNCS, כאילו, מלא. וואו, 5,000, 4,000 בערך, עשיתי רק מסולוים. שזה היה ניסו לו קשקפים כל החיים. אחרי זה נהיה לי 7,000, 6,000 רק מ-FNCS'ים. וכל השאר הזה, וואלה, אני לא זוכר. יש שם אנשים, אחי. יש לך שילים להביא לי אולי? לא מאמין לך. אני מת, אחי, לא אשחק. אני עשיתי סרטון עם פרנזי, ועם פוקוס, ועם דני קוש. כולם נחשבים שחקנים טובים בקהילה, אבל בכל סרטון שאני העליתי כזה, כולם כתבו לי סומין יותר טוב, סומין יותר טוב, צריך עם סומין, רק סומין. כולם כותבים עליך, אחי, כולם. רוצים רק אותך, אחי. The best, אחי, מה שאתה אומר, אחי. כן? מה, אחי, לפי דעתי, אחי, אתה צריך תמיד לחשוב שאתה the best, אחי, לא ככה? זהו, אז הרבה אומרים שהם הכי טובים. כאילו, באמת, כל אחד חושב שהוא הכי טוב, זה מצחיק. נו, זה טוב, אחי. אבל השאלה היא, איך אתה מודד את זה באמת? מי הכי טוב באמת? איך אתה יודע? נהיה לי טורנירים, אחי, זהו, זה רק טורנירים. מה, כאילו, שחיות או PR, מה... זה מי שעושה תוצאות יותר טובות, אחי. מי שאני עושה תוצאה יותר טובה ב-FNCS, אחי, נגיד אני עשיתי טופ 50, מי שעושה טופ 40, וואלה, הוא בטר. כן. מה שאני רוצה, אחי, ניצחון, באנריל, טופ 8, אלה טופ 80, באירופה, אחרי זה 1v1, נראה מה אתה שווה, אחי. אתה יודע שזה לא 80 באירופה, זה 80 בעולם. בעולם? עכשיו אני מוריד אותך ברנקים עם 3 הפסדים ברצף. אני חולה על השדרוגים, אחי. אתה גם יודע מה לשים, יש דברים כאילו ממש אהופים. נו? הלייזר והמאזל בוי. כן, זה מה שאני שם. במחסניות או המהירה יותר או הגדולה יותר? כן. ממש כאילו נוח לך. הנה הם. לראות עליו או לא? הם בבוש, אחי. הספסתי הכל? הם אפו באוויר. 72? וואו. זהו, שני טובים. אתה בסדר? איפה אתה? קיקו, הוא מצליח לפרוץ את הקיר פה? בסוף שהמינס? זה הרסומין. טוב, באתי אליך, אחי. מה, יש רגעת אותי? מה אתה יודע? הרכבת, הפילה אותנו, אני מת, מה אני רואה? מת, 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 הנה, בוא למה, אתה בוא למה, אתה עושה? מה אני רואה? הוא הלך לנו את הקו של חבר שלו. ירדתי, בבוקס? כן. בבוקס, בתוך הבוקס, בוא, בוא. 100? נייס. סבבה! עכשיו רק צריך לנצח אח שלי. הנה, מולי, מולי. 110 אחד? תותח, בוא נפרוץ. השני מהמי שלי, הפרקים. יאללה. אני בא לך. הוא ממש בורח. אתה לא עושה אותו בבייגרון? אוף, אולי עשר ירקתי אותה. מה, אתה מטורף, אחי? כן, זה אני. זה אני. אתה צריך עזרה שם. אני עושה בילד פייט עם איזה מישהו, אחי. 25. 110. 1. ניס. הוא מת. הם עליי נראה לי, לא? לפי דעתי אמורים להיות עליי. זה כסף הגיפט? בוא נלך אבל לזון, לא אולי. מישהו נכנס הרגע לריפט, כן. נעבור לכיוון הזון. סבבה. יש עמוד מדליה. זהו מהם, אחי. למרות שקשה לפגוע עכשיו? אחי, מאוד קשה לפגוע באוויר. אומייגאד, אנחנו בקסטומים, אחי. אנחנו בקסטומים שלך, אחי. מה קרה? יש פה בייס, אחי, סקייביס, אתה לא רואה? בוא לכיוון הזה אפילו. למטה, יש פה מישהו, זהו, זהו. איפה, תכוון לי, לאן? אה, אני רואה. אני פה נוחת בצד. עשה לי סנאי באוויר, אחי.
מישהו פה קרוב? אה, מאחורך מקקה. זרוק, זרוק את המטבע. וואו, זה באמת קשה, אחי. יש לי שוק ולמקה חירוב, סבא? ברוך, ברוך, ברוך. הוא קלט שם סטרה יורדים, יעני. אתה מבין? עוד פעם סנייפ? נייס, וואן, אחי, יש לי עוד מתקיד, בו. טוב, סורי, בוא נסרק את זה לסטין, אחי. אתה כל שניה מקבל סנייפ, אחי, זה לא מתאים, סבא. אנחנו באינד גיים, אחי, זהו, אנחנו באינד גיים, אחי. אתה צוחק, אחי, אבל יש מצב של הפסיד. כל טוב, כל טוב, אני מאמין בנו, אחי. אתה לא מאמין גם לי? לא, לא, שנייה, עוד 23? סיימתי לזון, אחי. אחד מיד, אחי, תודה. אם אתה יכול, יש לך הילינג, אחי? אני כל שם, אני לוקח את כל ההילינג, אחי. רוצים אותי? אני מת כאן, אסומין. אני בא אליך. בסדר, אחי, אני רוצה לצפות לך גם. מוניה. וואו, אוקיי. אני מת, אחי. הוא נראה גרוע בטירוף, אבל סומין. כן. נייס? נייס פינג, אחי. זה פשוט גאון קולינרי, אחי. כן, קולינרי, ברור. אחי, הוא כזה גרוע, סומי, תחסך אותו כבר, אחי. אח שלי, זה בן אדם, אחי, שמחזיק לי את הקירות, אחי, זה לא כזה גרוע. זה לא כזה גרוע, אתה חושב שהוא גרוע, אבל סתכל לך, הוא מחזיק לי את הקיר, כאילו, מינימום מייקל ג'קסון. הוא לוחץ על העכבר, אחי, הוא לא עושה כלום, זה כל מה שהוא עושה. מה, אתה מבין? הילדים הקטנים האלה לא צריכים לעשות כלום בשביל לעשות את זה כאלה. הופה. אתה מבין, אחי? צהוב. סיסה נשים בחיים, אחי, זה אתה ועוד חמישה, לא, זה סולו. שם גרפלר. הנה הדור, אחי. לא! זה עזר במשחק הבחור הזה? פייט? מישהו קיבל נוק, זה הדור. אה, אז הוא פה לדור, אחי? בוא נראה מי זה. באמת. הוא היה בדור, כן. זה יותר חלש. נייס! מטבע זה! מטורף. מטעמים, יא גנוב. לא! אה, מה? תרגע, תרגע. לא, אחי, משחק סולו, אנחנו רוצים. זהו, בוא נראה את המשחק. הופה. הופלה. לאט לאט. מתי אמץ? וואו. לא? מאמץ? זון קרוב, יופי. היום. נייס. נייס. מאץ, מאץ, מאץ. זה, זה, זה. אומייגד. בסדר, אתה בסדר, 400 מס, אחי. הוא לא לקח כלום. יש לו גם את הסייפון. נייס! אה, שני! איזה גבר. מיצרין, וואי! טוב, עכשיו צריך לעשות אחד לאחד, אח שלי. 1v1. יאללה, בוא. מה אתה רוצה? בוקס פייט, ריאליסטיק, ביל פייט. אולי בלי בניות, אחי. בלי בניות, אני... יש לי סיכוי טוב דווקא, לא? אתה רוצה? אין לי בעיה בלי בניות. עכשיו נעשה את זה בלגו, אתה רוצה בלגו? נהרוג מפלצות, אחי, זה היה אני צריך להגיע ל-2, אתה צריך להגיע ל-5. סגור? טוב, סומין, אתה לא מרחם, אחי. הכי רציני, יש לך, לא אכפת לי, אחי. אני הכל. הכי רציני, אוקיי. אותו פינג גם, אז כאילו לך 0 פינג. יאללה, בהצלחה. שלי, שלי. וואלה, אנחנו אותו פינג, אחי, זה הבעיה. שלי. האקר. איך ידעת? איי! בסדר, אחד. זה החימום, עכשיו התחלנו, סומין, עכשיו התחלנו. אה, זה החימום? עכשיו התחלנו. בוקס? בוקס למי, אחי? לך, אתה בוקס? לך? חאקר. אוקיי, 1-0, סע, התחלנו. מה? בואלה, אחי! אהו! ברוך הבא לפינג שלי, הגבר מלך. אחי, אתה נוגע לי הכל. זה היה ספקות הקום שם, אחי. סע. הכל טוב. אה, אתה רוצה לקח? באתי לרקוד אותך, אחי, המניאק. אתה לא נחמד. אתה לא נחמד בכלל. וואלה, לא ראיתי שרקעת לי, אחי. אין בעיה. אתה תמוד בי כזה, אחי. זה הכל. אני כבר לא מחכה לקיר. זה שלי, אחי. מה? זה היה שלי מאז ומתמיד, אחי. הייתי מבטא, אתה יודע. אחד עשי לי טוב. כל טוב. בואלה, אתה קורא אותי כמו ספר, אחי. שחרר אותי, אחי. שחרר אותי, זריז. קורן, אחי. שכחת לעשות קורן למעלה? כל טוב, כל טוב, רגוע. כל טוב, אחי, אתה... למדת לעוף, אחי, אולי? לא למדת לעוף, אולי? הנה, למדת לעוף פעם ראשונה. אה! תרשה לי. וואו. די, אחי. אתה פשוט מלחיץ אותי, אחי, אתה מבין? אחי, הכל טוב, אחי, זה בסדר, אחי. זה נגיד השחקן הכי טוב בארץ, אחי, אתה מבין? אה, כן, גם אתה הכי טוב בארץ. אני אנסה לעשות את הפייזי, אחי, מה, לא מכיר את זה? לא יודע, מכירו, לא מכירו, אני לא יודע, אחי. עכשיו, אחרי שהתחממנו בריאליסטיק, אנחנו עוברים לבוקס פייט.
תן בראש. זה היה פייק אחי? לא, זה היה כאילו לחימום. אמרתי לך בהתחלה, לחימום. טוב, התחלנו אחי, בילד פייטס, קדימה. Oh my god, יש גם פאונדים אחי. כן, זה מפה מושקעת אח שלי. זה ידוע שיש לך את הנייטית הכי איטיים בארץ, נכון? לי? זה ידוע שאתה אוהב לעוף אחי. די! אני נהנה לעוף, אח שלי. מה זה, יש לך נייטית איטיים אחי קצת, מה קרה? הייתי עוד 11, אמרתי נעשה כמוך. הבנתי. פאק לאדיט כאילו? בואנה אחי! אבל אתה לא לוקח להכיר כל פעם אחי, אני לא מבין. אני קורא לזה הכי כוח המחשבה אחי. לא נראה לי זה עובד ככה אחי. יש כוח המחשבה קשור. לא צריך לקחת אחי. בוקס. אומייגאד אחי, אומייגאד. זה אני. שים שים מיניז. שים שים מיניז. מיניז הרגוע אח שלי. וואו! למה שאני אשים מיניז אחי? אני לא קצתי אחי. בוקס. וואו! וואו אחי! בוקס אחי, אהבתי את הבוקס אחי. שבעת התותח אחי, וואו. כמה אתה רוצה להשפיל אותי אחי? כמה? כמה? זהו, זהו. כמה אתה רוצה אחי? לפי דעתי נסיים את זה אחי. רגע, אני אעשה לך אפילו מיינקה אחי. זהו אחי, ליב. כמו גנגסטר. היי, קיבלתי קיל עכשיו עליך. וואו. אז אתה בעצם כן הרגת אותי בסופו של דבר. הרגתי אותך אחי, הרגתי צום. וואו. אתה מציב עכשיו מטרת לייקים. אם אנחנו מגיעים למטרת לייקים הזאת, אתה עושה לי קוץ וטורניר. הטורניר הבא שיהיה. כמה אתה רוצה? כמה אני רוצה? בשביל לאמן אותי בטורניר הבא. אני רוצה 1-1-1-1-1. אני 11,000. אוקיי. 111. וואו, אחי. ואז אתה עושה לי קוץ? ואז אני אשלח לקורא שלי. סגור, אין בעיה. חבר'ה, למי שאיכשהו לא מכיר את סומין, אני שם את הערוץ שלו בתיאור, לכו לעקוב אחריו, באמת יוטיובר מטורף, גם יוטיובר, גם שחקן מטורף, הכל. לכו לעקוב אחריו, סמכו עליי, לא תתחרטו על זה. ויש לי בקשה אחרונה אליכם, אני מעלה סרטון בכל יום כבר יותר מ-37 ימים, ויש לנו רק עוד 5 ימים לסרטון בכל יום. אם אי פעם ראיתם סרטון שלי ונהניתם ממה שאני עושה, ואתם רוצים לתמוך בי בדרך הכי טובה שאפשר, כל מה שאני מבקש זה שתשימו את הקוד EFR. חבר'ה, תודה רבה לכולם, נראות בסרטון הבא, ויאללה ביי.